להתחיל להפריע בכל אחד כוכב. מה זה כל אחד כוכב? אחד כוכב שירים מופיעים. מופיעים? זה חוג שמופיעים בו? כן. ואיזה שירים אתם הולכים לשיר? אתם יודעים מה יקרה שזאת? היום חברה שלי שרה? ואחרי זה הסולו שלי. איזה סולו יש לך? איזה שיר? אחות יקנה, בדיוק יש לי אחות יקנה. אחות יקנה, ואחרי זה יש לי אחותה שזה הסולו של חברה שלי שקוראים לה יאל. הבנתי. ואחרי זה יש אבא לבולה לונה פארק, זה יובל חברה שלי. ואחרי זה, אחרי אבא לבולה לונה פארק יש אמא עם השיקון, שמעתי לכם? הם שעות ביחד איתי. הבנתי, ואת התרגשת? כן, מאוד. זה התחיל משני אורים, עליזים וצעירים, שיראו לי דו בשבילי את המשפחה שלי, ושיש לי מסיבה, רק תביט ומי שבא, רק תביט ומי שבא.
מאוד, זה קשה להופיע על במה? ברור שלא. ברור שלא? את לא מתביישת להופיע? טוב, את כוכבת. כן. ביי. ביי.